פה אוכלים חילבה כמו ריבה, כי יש לי חילבה מאוד מיוחדת, והיא באמת טעימה. תראה, היא יפה, היא קצפית. היא באמת יפה. היא יפה. זה חילבה יפה. אנשים שיותר מדי יושבים, אני אומרת להם, נשמות שלי, יאללה כפרה. לכו הביתה, שלמו ותלכו. מה, ריאליטי? איזה מניאק. אל תבוא לאכול אצלי יותר. מזלת מרקים, אבל עדיין. תקשיב, האוכל בא עם הצילום, אם לא, אל תאכל. סליחה, פקחים. אתה מבין? הוא לא רוצה להשאיר דמי שירות, כי השירות גרוע. לא יהיה פעם הבאה. באת מבואס, יצאת שמח. ביי. שקט. We are from the Israeli television and we're making a video about this lady. Okay. אמרת לא צריך לשאול את האנשים. לא לשאול, תקשיב ליונית. ברגע שאתה שואל, אתה נותן להם אופציה לבחור. פה אין זכות בחירה. I am the queen, אני אומרת לך. אני מרגישה מלכת הכרם כי אני הבת של המלך. ואני גם הכי אותנטית פה. כל השכונה עכשיו שישמעו, אלה שלא אוהבים אותי יגידו צורה לה, אבל לא אכפת לי. אצלי הנקמות הן חמודות, הן לא ברוע, הן תתלבשי איתי כוסית, תוציא להם את העיניים. למי זה להם? לכל מי שאינו עליי. אני 1.5 מטר, איפה שאני רוצה, אני נהיית 1.80 מטר. אני פשוט הולכת בגאווה. אפשר גלאסז? אפשר? אני יונית סעדה, בת 53, מנהלת את מסעדת שמעון מלך המרקים בכרם התימנים. אני עובדת במסעדה פלוס מינוס 40 שנה, מגיל 12-13. לא הייתה לי ילדות שהייתי רוצה. כשילדים אחרים היו משחקים, אני הייתי צריכה לעבוד. החלפתי בעלים, אבל את העבודה אני לא אחליף. מה קורה, ציון? הממה? הממה זה יונה. בואי שלך. ברוך השם, אתה צרוד? לא נורא. אני נושמת נפט, אני מעשנת סיגריות, אני עושה כל מה שאסור, אבל אני חיה. 40 שנה פה. 40 שנה, ואני עקבית, ואני לא מבטרת, ואני דורסת כשצריך. הייתי צריכה להילחם בשביל הפרנסה בשיניים. אני יכולה להיות חתולה, ואני יכולה להיות גם נמירה. This is Shimon, במלך המעריקים, and here was Shimshon. Unfortunately, they closed like a few months ago. אני הספקתי לאכול אצל אבא שלי. אבא שלי בגן עדן, כבר 15-16 שנה. אמא שלי עברה אחת-אחת ושאלה מי רוצה לנהל את המסעדה. אף אחת לא רצתה. נאלצתי לקחת את זה על הכתפיים הקטנות האלה לבד. אמא, בואי תצטרפי פה. תצטרפי לשני הגברים, השתואבת. אני גאה, די, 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 אמא שלי תימניה לבנה. למה אתה חושב שאבא שלי הלך איתה? הוא אומר לי, אל תקחי אחד גבוה, עיניים כחולות. תקחי אחד. מה, תימני? אתה אומר לו, תימני שחור וקטן כמוך? אין מצב. קרה לי שגברים לא הבינו את עצמם, ופעמיים שלוש תפסו לי את הטוסיק במסעדה. זה גברים, הם כלבים. מה? לא ראית אותי עם השיער? זה השיער של יונה עכשיו. ממש יפה, אבל. תודה, כפרה. רגילים לראות אותי יותר אסוף, כמה טלטלים קדימה. עכשיו רואים אותי עם פזור, זה וואו. אפשר לראות פראית. That's why. יהיה לי קשה לסגור פה. כאילו אני עושה וי על אבא שלי ואני לא מוכנה. הוא עשה אותי אישה כזאת. הוא יונית. הוא אמר לי, כל הגברים חרה. כן, ככה הוא היה אומר לי. ואני עדינה במסעדה. האוכל לא טעים, כולם ישר לבית חולים. לך תקבל כף עכשיו ליד כולם, אני אעשה לך בושות. הברכה שאני מברכת כל אחד, זה בריאות טובה. בדיוק. כל השעה, כסף, כסף הולך. אני כמוך יודעת, נראה לי יש לך מלא. כסף. לירושה, עדיין לא, את מבינה, יש לך כסף, אבל את לא נפרדת. כשהייתי צעירה יותר, הייתי יותר יפה, כמובן. לא הבנתי שאני יפה. תשמע, אני מזריקה קצת, שידעו. אני בעד לא מוגזם, כן? שיהיה לך מימיקה בפנים, ולא לעשות שפתיים כוחה. למה רואים את זה?